המסובכות ביותר בעולם האקסטרים. ואותה רבותיי מדובר על קפיצה באוויר, 360 היפוך לאחור, לא צחוק. הקפיצה הזאת היא קפיצה שלא הרבה רוכבים מבצעים אותה. צריך לדעת בדיוק מה עושים. אין מקום לאלתורים כאן גבירותיי ורבותיי. הכל חייב להיות מאוד מדויק, מאוד מחושב. הרמפה עצמה חייבת להיות בגובה הנכון, במרחק הנכון. המהירות, הקפיצה עצמה, הכל באמת צריך להיות כאן לפי הספר. מי שיקח את הקפיצה הוא סילבן. בוא נשמע מחיאות כפיים שלכם לעידוד. סילבן מתאמן על הקפיצה הזאת בחודשים האחרונים. מיד אחרי שהרמפה שלנו תהיה מחוזקת, נעשה קודם כל קפיצת בדיקה. זה רוטינה רגילה שהוא עושה בכל הופעה, רק לבדוק שהכל במקום והכל מחוזק. הנה אנטוני חזר אלינו גם. הכל בסדר. אבל בואו נתרכז עכשיו בקפיצה הבאה, גבירותיי ורבותיי. הרמפה שלנו מחוזקת. קפיצת בדיקה ראשונה של סילבן. אם הוא ירגיש שמשהו לא בשורה, הוא לא מבצע את הקפיצה הזאת. בוא נחזק לצבאות שכן. בוא נראה מה הוא אומר. האם צריך עוד קפיצת בדיקה או שאולי הוא מוכן? מוכן. גבירותיי ורבותיי, נא לשמור על השקט.